יום חורפי יפה, החבר'ה תפסו אותי מצלם. חימום לפני הכניסה למים. גולש חכם עובר את הגלים עם הזרם. יום אחרי הגשם, המים החורים, אבל יש סואל. היום חוגגים החבר'ה עם הלונגבורד. היום סוף כל סוף יש קצת גלים אחרי הרבה זמן של שקט. האמת שהגלים לא משהו משהו, אבל גם היום אפשר ליהנות בכיף. יש גם אכזבות. לקראת הערב עולה צפיפות. האמת שלקראת הערב היה כדאי לחכות, עלו כמה סואלים יפים מאוד. ולא חסר גולשים.
פעמיים בסוף היום החתול היה צמא ואני הייתי רעב. והוא מלווה אותי עד הפתח של המרינה. תודה לכולם על הצפייה, להירשם לערוץ שלי, לחצו על גלגל ההצלה בצד ימין. תודה ונתראה בסרטון הבא. יום גלישה בחוף הדרומי של הרצליה.